יש רע, זה היה רק רע, אז באמת זה בעיה, כי אתה אומר, רגע, אבל אם אני נגיד אגיד את האמת על הרע שהוא רק כפי משהו ולא ינפח אותו, אבל עדיין נשארתי עם קצת רע. נכון. אז נכון, אבל אם הרע היה רק רע, אז באמת זה היה מאוד גרוע שתישאר אפילו עם קצת רע. נכון. אבל הרע זה לא רק רע, זה שיש רע זה גם טוב מאוד, כי בזכות זה יש לך... זה שיש רע זה טוב מאוד. ברור. למה? קודם כל, למה לא? מה יש לך נגד הרע? כי אני סופר בזה שיש לי רע. רק סובל? כן. לא, יש לך גם חיים. ממש. כל הדינמיקה של החיים. אני אענה לך. כל הדינמיקה של החיים, אתה לא היית פה בהתחלה, איתה, שדיברנו איתה. היא עכשיו הכירה מישהו, שהוא, מה שהיתרון הכי גדול שלו, זה שהוא לא מתאים לה בשום דבר. וזה הכי... כן, זה היתרון הכי גדול שלו. למה? כי הוא יותר מעניין אותה. ברור. אני אדגר אותה. כי זה הכי קונפליקט, כי זה הכי מעניין. אז לא טוב, נגיד, זה לא טוב, נגיד. בכלל לא טוב. בכלל לא טוב? כן, כי אני מחפש את התאמה. אה? אני מחפש את התאמה. רק התאמה? כן. זה הכל. אבל תעזוב. לא, אני מדבר איתך בעיקרון, תקשיב משהו, יש פה קיר, תגיד יש קיר, סגור עניין, אל תגיד יש פיל ואל תגיד אין קיר, זהו. סגרתי, יש קיר, מה זה עוזר לי? אין בעיה, אז יש קיר. מה הבעיה שיש קיר? בוא נלך, דוגמה, תן דוגמה לדבר רע, בוא נפרק אותו, תן דוגמה, תספר לי על משהו רע שקרה לך, משהו רע. מה שאמרת עכשיו? מה, שמישהו זרקה אותך? כן. תראה, איך אני יודע כאיזה דבר? דיברת על זה, כולם זאת אותו דבר. כן, כן. כולם זאת אותו עניין, אתה לא מבין. זה עניין שלנו עכשיו. סתם, הוא יודע איך אני יודע. אבל לא משנה, בוא נתקדם קדימה. אוקיי, רע לך מזה? נגיד. אוקיי, בוא נפרק את זה. בוא תראה שאם אתה לא משקר בכלום, הסתדר לה. אוקיי, בוא תסביר, בוא תגיד, רע לי כי משהו. זרקה אותך, נכון, זרקה. רע לך כי זרקה אותך? נכון, נכון. אוקיי, אז מה אם היא זרקה אותך? רע לך מזה? כן. אוקיי, אז מה אם היא זרקה אותך? יש לך רגשות. אז ממה רע לך? מהרגשות למה שאתה זוכר ממנה. זאת אומרת שלא מפריע לך בכלל שהיא זרקה אותך? זה רק רגשות. לא, אנחנו מתחילים עכשיו לפרק. אוקיי, אז מה רע לך? זה שהיא זרקה אותך. לא, זה מה שגרם לכך שהיא לך רע. כן. אבל זה לא זה שהיא זרקה אותך רע לך, רע לך ממשהו אחר. כן, זה מוריד את האגו שלך. אז תגיד, רע לי כי יש לי אגו. אוקיי, רע לי כי אני חושב שאני, כי רע לי כי בעצם זה אומר, גורם לי לחשוב שאני לא מספיק שווה. רק שזה לא המספיק, זה לא זה. האמת זה שאתה רואה, לפעמים אתה זוכר את הרגשות הטובים שהיו ואתה מתגעגע אליהם. הבנתי, זאת אומרת, רע לך מזה שאתה בעצם מתגעגע לרגשות טובים שהיו. כן. איזה רגשות טובים לדוגמה היו כשהיא הייתה איתך ולא זרקה לך? עצם החיבה, אהבה, חיבוק. אוקיי, תן דוגמה לאחד, אחד. אהבה? כן. נגיד. זאת אומרת, מה אתה בעצם אומר? אתה אומר, כשהיא הייתה איתי, אני חוויתי אהבה, אתה חווית אהבה, וכשהיא לא איתך, אתה לא חווה את האהבה הזאת. אז רע לי מזה, כן. זאת אומרת, אז בוא נעשית את הדברים. אני עכשיו שקר, להגיד שלא רע לי. אל תשקר, אל תשקר, בשום שלב לא ביקשו ממך לשקר. זה המקום היחיד שבשום שלב לא אומרים לך לשקר. זה דרך כלל אורך כל הכתבים שלך, אתה חוזר עליך. אני בשום שלב בתהליך לא אומר לך לשקר במשהו, כי תמיד רואים לך, תקשיב, ואל תהיה קיצוני, בוא תסתכל לזה, אל תשקר בכלום. עכשיו בוא נתקדם. אז בוא נתחיל מההתחלה. רע לך לא כי זרקו אותך, רע לך כי אתה כרגע לא חווה תחושה שחווית פעם. נכון. זאת אומרת שכרגע אתה לא חווה תחושה של אהבה כמו שחווית שהיית איתה. נכון. יפה, אז קודם כל, אז למה רע לך? לא, אז תדייק, זה נגיד נקרא לא לשקר, אל תגיד רע לי כי היא זרקה לי, תגיד רע לי כי אני מתגעגע לתחושה X. שכרגע אין לי אותה. נכון. יפה, אז לאיזה תחושה אתה מתגעגע? לתחושה של אהבה שהייתה... מה זו בתחושה של אהבה? מה זה אומר? הרגש, החיבוק, הרצון לתת. לא, מה זה אומר תחושה של אהבה? אל תוסיף לי עוד דברים. בוא נתמקד באחד. בוא נלך לתחושה אחת. נגיד רגש של אהבה. מה זה אומר? מה הרגשת? מה אתה רוצה להרגיש עכשיו? שהיה לך פעם ואין לך אותו עכשיו. רצון לתת בעיקר. אוקיי, כי אז רצית... כי אז חווית הרצון לתת. כן, עכשיו אתה לא חווה. הבנתי, הבנתי. זאת אומרת, בוא נהיה ממוקדים. זאת אומרת, בוא נתחיל מההתחלה. רע לי כי אני כרגע רוצה לחוות רצון לתת, ואני לא חווה רצון לתת. בוא תסביר את זה אתה. לאיפה הגענו? רע לי, בגלל שיש לי רצון להעניק למישהו, לאותה אחת שהייתה. לא, יש לך לאותה אחת דווקא. ואם תהיה מישהי אחרת? אנחנו לא ספציפית על... לא, ואם תהיה מישהי אחרת?
אז גם יהיה לו אותו קונפליקט. עכשיו לא, אבל אתה יכול להעניק לה. לא, יש לך רצון להעניק דווקא לה. רצון להעניק. במחשבה כן. כי אתה כרגע מדמיין את זה עליה. אבל יש לך רצון לבטא הענקה. ואם תבוא מישהי אחרת שתאהב אותך ותרצה להעניק לה, אתה אומר אותו. זה לא כל כך מהר קורה. אם זה יקרה, אבל הפואנטה... אתה מתחברת לנפש אחת. אבל תדייק. זה לא אני רוצה להעניק לה... ל-X, אני רוצה להעניק למישהי שאני רוצה להעניק לה. אני רוצה להעניק לה דווקא, כן. דווקא לא? למה אתה רוצה? כי התחברת אליה נפשית. אז זאת אומרת, אתה רוצה להעניק למישהי שתתחבר אליה נפשית. נכון. אז אתה לא רוצה להעניק לה, אתה רוצה להעניק למישהי שתתחבר אליה נפשית. נכון. אז אין לך שום קשר. כן. אוקיי, זאת אומרת, אתה אומר שאתה רוצה לחוות רצון להעניק למישהי שתתחבר אליה נפשית. זאת אומרת, שלא יצויר. שהייתה מישהי עכשיו, שהיית מתחבר אליה נפשית, והיית רוצה להעניק לה, מתחבר אליה נפשית לפחות כמו שהתחברת לה בדרך. זה משפח, נכון. יפה, יפה. זאת אומרת שלמה רע לך. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה, אז למה רע לך? כי כרגע אתה רוצה להעניק למישהי שתחשוב שאתה רוצה להעניק לה כי התחברת אליה נפשית. אבל איפה נחזור על זה? זאת אומרת שכרגע רע לך, אתה רוצה להעניק, תעניק. לא, אתה אומר, לא, מישהי שאני אחשוב שהיא ראויה לזה שאני אעניק לה. כן, כי אם אין לי אהבה, אז למה אני אעניק לה? יפה, בסדר גמור, בסדר גמור. עכשיו אני שואל אותך שאלה, תגיד לי, למה אתה רוצה להעניק? למה אתה בכלל רוצה להעניק למישהי? למה אתה בכלל רוצה להעניק? מה זה? זה העניין של אהבה. אבל למה אתה בכלל? אתה רוצה להעניק? אבל למה אתה רוצה את זה? מה אכפת לך? אז אל תעניק. לא, זה לא אכפת לי. אל תאהב? כן. זה חסר לי. אז למה זה חסר? כי אני רוצה להרגיש. למה אתה רוצה? כאלה רגש טוב באותו הזמן. היה לך, סבבה, תראה, אנחנו לא, אני לא שואל מה היה, אני שואל למה עכשיו? תראה, אם עכשיו היית שותה כוס מים, והכוס מים הזאת הייתה הופכת אותך לבן אדם שאוהב לסנוע. בנאדם שאוהב לסנוע. וזה אומר שאם אתה רק היית מדמיין שאתה מעניק למישהו, ישר היית ישר הולך להקיע על עצמך. אוקיי, מרוב שהיית שונא את עצמך. זאת אומרת שלא היית בכלל רוצה להעניק. זאת אומרת שהסיבה שאתה סובל זה בגלל שאתה בן אדם נחמד, כי אתה מחפש למי להעניק, נכון? לא, כי היה לי כיף באותו זמן שהענקתי. סבבה, אני לא נגד זה שאלך כיף פעם. אני אומר, אבל מה, למה עכשיו אתה רוצה להעניק? תגיד, עכשיו אני לא רוצה יותר להעניק בכלל. מה, למה אתה רוצה להעניק? תגיד, לא רוצה להעניק. אני זוכר את הרגשות שהיו באותו הזמן. אני לא נגד. אני לא עושה לך כיף. אז אתה בכלל לא רוצה להעניק. אתה רוצה רגשות מסוימים שנגרמו לך מזה שהענקת. נכון. אז זה סיפור אחר. לא סיפור אחר. אז אל תעשה לי דאווין שאני רוצה להעניק. זה אותו צער. זה אותו מה? זה אותו צער. צער. אותו צער, אפילו יותר גדול. נו, אז מה? חכה, אני חכה. פירקת את זה לגורמים, אני אענה לך. כי אנחנו מתקרבים להבין מה מפריע לך, וכשנגיע לאחרון, תראה ששום דבר לא מפריע לזה בכלל. חכה, אנחנו הולכים אחד אחד. בינתיים עוד לא הגענו לאחרון. נכון, הגענו לאחרון. עוד לא, אז אנחנו מתקדמים. אתה אומר, אם כן, תרוץ יותר מהר. אני פה. לא, כי אם כן, זה טוב. בוא נרוץ יותר מהר קדימה, נגיע לסוף. בוא נתקדם. זאת אומרת שרע לך עכשיו, בגלל שכשהענקת למישהי שחשבת שאתה מספיק אוהב אותה, חווית רגש מסוים. ואתה רוצה את הרגש הזה. יפה, נכון? כן. אבל זה בכלל לא קשור לבחורה, וזה לא קשור לזה שהיא עזבה אותך. זה קשור, אבל זה לא היא הדבר. הדבר הוא שכשהענקת לה, חווית רגש מסוים, נכון? כן. מה הרגש הזה? איך אתה מאפיין אותו? מה הוא? אושר. כאילו בוא ניתן לו שם. אושר? אושר פנימי. אוקיי, למה כשהענקת חווית אושר פנימי? כי מה? כי כשאהבת אז אתה מרגיש כיף כזה לתת. לא, אתה אומר שכשאתה הענקת, אתה אומר שכשאתה הענקת לאותה בחורה, אז חווית סוג של אושר. כן. ואתה רוצה את האושר הזה. כן. זאת אומרת, שאם היית מצליח למצוא את האושר הזה במשהו אחר, מה אכפת לך? את אותו אושר בדיוק, לא נגעו לך, אפילו יותר טוב ממנו. לא. לא, זה דווקא למישהי יותר. לא, אבל אתה רוצה להעניק לבחורה, או שאתה רוצה את האושר שאתה מקבל אותו מזה שאתה מעניק לו את הבחורה? אני רוצה את אותו אושר, נכון. מה זה יותר? את האושר. אם נותנים לך להעניק לה בלי האושר, אתה לוקח? לא, אם אני אושר, זה לא שווה לי. יפה, ואם נותנים לך את האושר בלי להעניק לה, אתה לוקח? ברור, איך יתנו לי את האושר בלי להעניק לה? מה אכפת לך? אם נותנים, אם לספתי ובלגלים, אני לא מסתכל על אם, אני מסתכל על תכלס. איך יתנו? אין אפשרות לתת. אנחנו מנסים לבדוק מה אתה רוצה בכלל. אחר כך קודם כל נבין מה אתה רוצה, אחר כך נבדוק אם אפשר לקבל, אולי אפשר בלי. קודם כל נבין מה אתה רוצה בכלל.
אוקיי, אז מה אמרנו? אמרנו, אתה רוצה תחושה, אתה רוצה את החוויה הטובה שהייתה לך, כאשר הענקת לאותה בחורה. כן. יפה. עכשיו, מה התחושה הטובה שהייתה לך כשהענקת לאותה בחורה? בוא נפרק את זה, בוא נפרק. אושר פנימי. אה? אושר פנימי. למה? בוא תדבר על האושר. מה אושר פנימי זה מילה מופשרת מדי. בוא תתאר את התחושה. מה חווית? מה הרגשת? כשהענקת לאותה בחורה, חווית משהו מסוים? שרציתי להשיג אותה, וכשהענקתי לה, אז הרגשתי יופי, השגתי אותה. כאילו, היא שלי עכשיו. אוקיי, אז רגע, זה לא קשור לנתינה. אז זה לא קשור לנתינה בכלל, זה קשור לזה שחווית שאתה השגת אותה. כן, השגתי. אז זה לא קשור לנתינה. אז זה לא קשור, אוקיי, זאת אומרת שאתה רוצה את התחושה של השגתי אותה. כן. אוקיי, עכשיו למה אתה רוצה את התחושה של השגתי אותה? כי... אני שואל שאלות מקדות, אני מנסה להבין, תראה, אני מנסה להבין אותך, תתנו לי בן אדם, אני מנסה להבין מה הוא מדבר, אני לא מבין מה אתה מדבר. אוקיי, אז איפה הגענו? ל? אני זוכר לאיפה הגענו, אני רוצה שהוא יסגיד. לאיפה הגענו? עכשיו אני מרגיש שאני מעניק, ואני מרגיש שהשגתי אותה, כאילו, שלי. יפה, זאת אומרת שבעצם איזה תחושה חסרה לך כרגע? הייתה תחושה של השגתי אותה. כן. יפה, עכשיו, למה אתה רוצה להרגיש שהשגת אותה? כי אם אתה אומר השגתי אותה, זה גורם לך להרגיש טוב. כן. ולמה זה גורם לך להרגיש טוב כשאתה מרגיש שהשגת אותה? כי זה גורם לך להרגיש שאתה... שולט. שולט, זאת אומרת שאתה רוצה... שאני, הנה, בדקתי איך למשהו, השגתי אותו. ואז זה גורם לך להרגיש טוב, יפה. אם תשים לב, דרך אגב, זה קטע של בן אדם. דרך אגב, אם תשים לב, כי גם הבחורה נהנתה, כי אמרה, אני השגתי אותו. זה אותו דבר, כי אמרה, אני הצלחתי לגרום לו, לתת לי. אני השגתי אותו, זה גם אחרי. מבחינתה, כן, אפשר להסתכל על עצמי, עזוב עכשיו. לא, אני אומר, זה לא הקטע של גבר, זה קטע של בן אדם. זה מה שבאתי. דרך אגב, אחר כך שאתה תבדוק בווידאו, אני כבר מההתחלה אמרתי לך שאתה פשוט זוגר לך להרגיש שאתה יותר שווה. אתה אמרתי לי, לא, לא, זה לא זה, אני בכלל משהו אחר. בסוף אתה תראה שאמרתי לך את זה בהתחלה, אבל לא משנה, כך שהבנו. זאת אומרת שכרגע רע לך... בווידאו שני שלו זה הרגיש לא רע, כי הוא משפחות שווה. אני זוכר, ברור שאני זוכר, נכון? לא משנה, זה מעניין, בסוף הוא יראה גם את החיבור. זה היה הפוך, פתאום הוא בא הפוך, פתאום הוא רוצה, אז הוא לא רצה בכלל, אגב זה לא רצה. לא, כי הוא, תקשיב, יש משהו שהוא יותר חשוב לך כנראה מהזוגיות. יש משהו שהוא ערך, שהוא אתה רוצה להרגיש שאתה שווה, לדוגמה, ואם הזוגיות משרתת את אני רוצה להרגיש שאני שווה, אז אתה רוצה את הזוגיות, ואם לדוגמה יש בזוגיות בבחורה משהו שמפריע לך, שגורם לך להרגיש שאתה פחות שווה, אתה יודע על מה אני מדבר, נכון? אז זה גורם לך, שאתה לא רוצה את הזוגיות, למה? כי זה גורם לך להרגיש שאתה פחות שווה. זאת אומרת שכרגע מה שמציק לך זה בכלל לא קשור לזוגיות. אתה כאילו חושב שזה קשור לזוגיות, בכלל לסיפור הזוגיות. אתה כרגע מרגיש פחות שווה. מה אתה, אתה רואה איך זה, אתה כאילו רואה את החיבור. זה הסיפור כולו. מה אתה מבין? שעצם זה שמה שאני מחפש פה זה יותר העניין הזה של להרגיש שאני שווה. למה יותר? זה מה שאתה מחפש. למה יותר? מה האמת? אתה... אם זה לא היה גורם לך להרגיש שווה, אז מה אכפת לך מזה בכלל? נכון. ובזה שאני הרגשתי שהגענו לגורם הזה של הישגיות, שאני השגתי, אז זה גורם להיות שווה. זה נגיד הדבר הדומיננטי. ואם זה לא תרשת את האינטרס שלי, של להרגיש שווה. עכשיו בוא נניח דרך אגב שיש עוד דברים, אבל בוא נתמקד בשווה, כי בעיקרון יש עוד דברים נגיד, בסדר? בוא נלך על השווה. לא, כי זה נגיד, זה גם שווה וגם עוד שלושה דברים. אבל בוא נניח שהמרכזים נגיד שווה. אבל השווה שלהם גם כך... בסדר, בסוף אנחנו נגיד לאותו נקודה. זאת אומרת שכרגע רע לך, דרך אגב, עכשיו תביני למה הוא אומר זרקה אותי, כי זרקה אותי בדימוי זה אני לא שווה. נכון? אתה אומר, זה לא אני זרק... לא, זה היא זרקה אותי. את מה זורקים? משהו שהוא? לא שווה. שהוא? מקולקל. שהוא? לא שווה. שהוא לא שווה, זאת אומרת, היא גרמה לך, אתה לא שווה. כן. אוקיי, יפה. אז לכן רע לי מזה. יפה, זאת אומרת, בוא נתחיל מההתחלה. תקשיב, רע לי, כי אני מרגיש שאני לא שווה. אני לא מצליח להרגיש שזה טוב. אני אמרתי לך שאתה... חכה, אנחנו מתקדמים. מה אני עושה שאתה הולך לאט? חכה. אנחנו עושים עכשיו תרגיל החימום. רגע, אנחנו... תראה, אנחנו... רגיל, אני לא... אני בן אדם רגיל, נראה לי. בסדר, תתחיל לבוא לחדר כושר יותר, ואז טיק-טק. אם אתה תתחיל להגיע לפה יותר, ברמה הפרקטית, המוח שלך יעבוד ז'וט, אתה בסוף. אני
ואחר כך תהיה כל כך מהיר, שאתה לא יצא כבר פשוט בסוף, אתה תמיד תהיה בסוף. כאילו זה יהיה צ'ק, כאילו לפני שחשבת אתה כבר בסוף אתה עלי. אתה לא מבין, אתה חושב שעל ידי מחשבה, הבן אדם יצליח כאילו... אתה יודע מה הפתרון? לשנות את הרגילי החיים שלו. תראה, אני לא מבין הכל. מגילים ברגשות שהם יכולים, הם לא יצליחו נראה לי כל כך מהר להשתנות, אם בן אדם יש לו הרגל מסוים, אתה מבין? לא שכל ולא הבנה אז מה כן, אז מה כן, אז מה אתה מציע? היא תשנה לי את ה... אז מה אתה מציע? אז מה אתה מציע? מה אני מציע? כן, מה אתה מציע? שזה באתי לפה, שתציע לי. אז הנה, אז אני מציע לך, אז אני מציע לך, אז אני מציע לך לבדוק מחדש את האמונה שעכשיו אמרת, שאתה חושב שמחשבה לא יכולה לשנות את התחושה. את זה אני מציע לך, אני מציע לך לקחת את מה שעכשיו אמרת בביטחון, ולבדוק האם הוא באמת נכון, האם באמת זה נכון שלא משנה מה אני אבין, אני אדע להרגיש אותו דבר? כן. אתה בטוח בזה 100%? כי ככה אני רואה את זה. אז אני, יש לי הצעה חדשה. אז יש לי הצעה חדשה, הצעה שלי אומרת תתייאש. לא, זה לא טוב. למה לא? לכן אני בא כדי ש... אין לי הצעה, אני באתי לבקש ממך הצעה. מה אתה מציע לעשות? תראה, לשנות אי אפשר. אתה יודע מה, בוא נמשיך את המחקר, בסדר? בוא נתקדם. אתה רוצה להרגיש שאתה שווה? בוא זרום, מה הפתך? בוא זרום, מה שתתעלף או אני? בוא זה שלך. בוא נתקדם. תקשיב, תקשיב. אז אתה רוצה להרגיש שאתה שווה. זאת אומרת, בוא נתחיל מההתחלה. רע לי כי אני מרגיש שאני לא... שווה. שאני לא... שאני לא שווה. אוקיי, חשבתי שאני לא מספיק שווה. אתה מרגיש שאתה לא שווה בכלל? את האמת, אנחנו רוצים. רק את האמת, אתה מרגיש שאתה לא שווה בכלל, כלום, כלום? בגלל הסיטואציה, אני מרגיש ככה. שאתה לא מרגיש שאתה לא שווה בכלל, אין לך שום מלך, אין לך שום זה, מבחינתך אם יורקים עליך, אתה אומר לא אכפת לי, אני בכל מקרה לא שווה? לא, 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 לא עד כדי כך. אז מה האמת? אני שווה, אבל לא ברמה שהרגשתי לפני כן. ולכן רע לי... קודם הרגשת מלך, זה עכשיו אתה מרגיש מלך נמוך יותר. לא, אני לא מרגיש מלך, אני מרגיש אדם רגיל. למה אתה מרגיש רגיל? אוקיי, אתה אומר, אבא, אני אדם רגיל, מה פתאום? טוב, עכשיו... טוב, מה אתה מרגיש? בוא, לא, לא, אני רק רציתי שתדייק, שאל תגיד אני לא מרגיש שווה, תגיד אני לא מרגיש מספיק שווה. אני לא שווה כמו מה שאני רוצה להיות שווה. לא צריך לדייק. כי הרגשתי שיותר. אני לא אגיד לך, אני רק אומר שלדייק. לא אגיד אני לא מרגיש שווה בכלל. להגיד רע לי כי אני לא מרגיש מספיק שווה. אני רוצה להרגיש יותר שווה. אוקיי, אז בוא נתחיל מההתחלה. רע לך? אחרי שהרגשתי שאני יותר שווה. סבבה, אתה מרגיש כרגע שאתה לא שווה כמו מה שהרגשת שאתה שווה קודם. זה הסוף. זאת אומרת שרע לך כי אתה רוצה להרגיש יותר שווה. עכשיו בוא נלך לכיוון חדש. למה אתה חושב, האם אתה חושב שפעם הרגשת יותר שווה? כאילו פעם הרגשת יותר שווה. מה זה אומר שווה? מה זה שווה? מה זה שווה? מישהו? מבחינתי שהשגתי את מה שמאוד רציתי בחיים שלי. הבנתי, זה נקרא שווה. ואם אתה לא משיג את... בסדר, מבחינתך. עכשיו, האם באמת מישהו שמשיג את מה שהוא רוצה, הוא שווה יותר מאשר מי שלא משיג את מה שהוא רוצה? זה, כן. אולי... אני מאמין בזה מאוד. אתה מאמין בזה מאוד? כן.